סתיו בחצר, כתבה ריקי זקן. מזג האוויר השתנה בחצר, פתאום קריר יותר. נכנסת שמש אל הגן, לפתע מתחבט אחרי ענן. בשמיים עננים שתים עפים, מעליהם רוכבות הציפורים, נודדות למקומות אחרים. ולארצנו באה מיוחדת ציפור קטנה נחמדת, מצייצת לי, שמי נחלי אלי. הסתיו בחצר, נחלי אלי בא לבשר, קופצני על הגדר. ואני שמח שהסתיו בפתח.